כמו ברומא, כמו בפריז, כמו באמריקה. נדפוק את הכהה, נדפוק את הבהיר, נדפוק את הראש חזק בקיר. ניקח כדור, ניקח משקה, ניקח זריקה, כמו באמריקה. נדפוק את הנסיכה, זה עולה 200 שקל, ונבכה עם ההמנון והנפת הדגל. ניתן לילד שיושב מול המסך, ניתן לו קצת כסף, נגיד שזה כך, כמו באמריקה, כמו באמריקה. אבל את רוצה לנסוע לטבריה, בלעדיי רוצה לנסוע לטבריה, בשבת רוצה לנסוע